בוקר טוב לכם, תודה שחזרתם אלינו. נקפוץ למים, אולי הסיוט הכי גדול של כל הורה לשכוח את הילד באוטו. עכשיו יש חיישן שמציל חיים, ובחינם נגיד בוקר טוב למלכה מלמד. הנה, החיישן כבר מחיישן. מה שכחת, מלכה? מה שכחת? ספרי לנו על החיישן הזה. זה חיישן של יד שרה שאתם פיתחתם ונותנים אותו בחינם. בואי תספרי לנו על החיישן. החיישן עצמו הוקם בעקבות הצורך הכל כך גדול של כ-400 ילדים נשכחו ברכבים עם באמת כאב לב גדול. יד שרה תמיד מפתחת מודלים שיכולים לעזור לחיי אדם. מי פיתח את זה? מהנדסים מיוחדים. שלכם. שמתנדבים ביד שרה, כהרבה מאוד עובדים, גם אני מתנדבת ביד שרה. ובעקבות הצורך, פיתחו את המודל הכל כך מיוחד הזה, שקיבל אישור ממשרד התקשורת. איך זה עובד? איך זה עובד? שאלה נהדרת. אז פשוט הוא מחובר לכיסא של הילד ברכב. זה מה שאנחנו רואים, זה השעון הזה. המיצג הזה שאתם רואים, ומחובר לשלט בעצם החלק השני שמשלים את החלק, וברגע שהורה מחבר מדליק אותו ויוצא מהרכב ושכח שם חס ושלום את הילד, מאחרי 10 מטרים השלט מתחיל לצפצף. גם לרטוט וגם לצפצף. על מה עובד? על משקל? על בטריה. לא, אבל מה הוא מחיישן? יש בו חיישן מיוחד של מרחק. הבנתי. כלומר, ברגע שאני מתרחק מזה, גם אם אין ילד בפנים, זה מצפצף, אז הוא אומר לי, תסתובב, תסתכל. ממש כך. אוקיי, הבנתי. פתחנו את האייטם הזה בעצם להגיד שזה הסיוט הגדול של כל הורה. אף אחד לא מעלה על הדעת, זה בכלל לא נכנס לעולם המושגים לשכוח את הילד באוטו, ויחד עם כך זה קורה. איך פונים, איך משווקים להורים דבר כזה? הפנייה היא ליד שרה, בכל צלצול טלפון, לבקש לקבל את האייטם. ישנם 5 סניפים מרכזיים שמשווקים, והפנייה היא ממש, רק צלצלו, כוכבית 6444, המכשיר הוא חינם. נותנים פיקדון של 40 שקל ומקבלים אותו חזרה לחצי שנה. ניתן לקבל את המכשיר, וכל יום הוא יום מציל. ואני עצמי אישית קרא לי משהו שהוא באמת, אני סבתא מאוד מסורה ומאוד נהדרת, ולקחתי נכד למעון, והגיע לי שיחת טלפון מארצות הברית שחיכיתי לה הרבה זמן, והייתי כל כך מרוכזת בשיחה שיצאתי ושכחתי. וכשזה התחיל לצלצל, רוצה לומר לכם, נגמרתי. אבל הודיתי ליד שרה שבזכות הפטנט הנפלא הזה, זוכרת את הנכד. רצתי ב... ברור. ממש. כדעת עלויות? זאת אומרת, כמה זה עולה לכם? אבל זה חלק מתנדבים של יד שרה, מהנדסים ואנשי אלקטרוניקה למיניהם, שהם באים ליד שרה ונותנים מענים לכל צורך שכזה. אנחנו בעד. מדהים, ותמשיכו לעשות העבודה מצוינת שאתם עושים ביד שרה. תודה רבה, ושלא נזדקק למצבים שניקח ולא נזדקק. שיהיה יום מבורך. כן, תודה רבה מלכה, תודה. טוב, בוקר טוב ניר דבורי. בזמן שאנחנו ישנים, דרמה גדולה בירדן שטרם הסתיימה.